כאן, לשבת פה. משה בן אמרם, בחבר'ה קוראים לי רבנו. לקרוא. האם זה נכון שעבדתם על המצרים, השאלתם כלי זהב וכלי כסף רק כדי לקחת את זה איתכם ולברוח? ברור, זה השם אמר להיות במעמד הסנה וניצלתם את מצרים, אבל במקום לשאול אותי למה שלא תעשו על זה סרטון. רעיון מעולה, שנייה לפני מכת בכורות, בני ישראל מקבלים פקודה לבקש מהמצרים את כלי הכסף וכלי הזהב שלהם. הקדוש ברוך הוא עושה נס קטן, ובני ישראל, העבדים להזכירכם, פתאום מוצאים חן בעיני האדונים המצרים, והם נותנים להם את כל כלי הערך שלהם. המצרים אולי חושבים שזה יחזור אליהם, אבל מה אתם יודעים? זה נשאר אצלנו. רק תזכיר להם שהרכוש זה לא איזה אנקדוטה שולית, זה חלק מנבואה עתיקה שניתנה עוד לאברהם אבינו, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. לגמרי, ורכוש גדול זה אחלה, אבל למה לרמות? למה להגיד למצרים שרק משאילים ואז לקחת? הרי אלוהים יכול בכיף גם להצניח עליהם כסף מהשמיים, קטן עליו. יודעים מה? בוא נגדיל את השאלה. הרי כל הסיפור של יציאת מצרים מלווה ברמייה אחת גדולה. הרי משה לאורך כל הדרך לא אומר לפרעה, תן לעם ישראל לצאת לחופשי, אלא תמיד מבקש רק חופשונת קצרצרה של 3 ימים להתרעננות ולסבוח זבח להשם. זה הכל. אז אתם מבינים שיש כאן שיטת עבודה, נכון? אבל למה? למה לעבוד ככה? למה הרמייה הזאת? ואם אתם זזים ככה בחוסר נוחות בכיסא, תרגעו, אתם לא לבד. הפרשנים מציעים המון תשובות, אבל הנה תשובה יפה ששמעתי מידידי דוקטור יושי פרג'ון. רק בעוד פרשה אחת עומדים המצרים לטבוע בים סוף. למה זו הדרך שבה השם בוחר להתנקם במצרים? טוב, זה די ברור, זה גם בטח מזכיר לכם משהו, לא? זכרים שטובעים, זה לגמרי מידה כנגד מידה. פרעה היה זה שרצה להטביע את עם ישראל, אז עכשיו מטביעים את הזכרים שלו. אבל שנייה, לא מספיק שרק העונש יהיה במידה כנגד מידה, צריך שגם הדרך לעונש תהיה מקבילה. בואו נזכר רגע איך כל סיפור העבדות של עם ישראל בכלל התחיל. הוא התחיל בפרעה שאומר, אבל נתחכמה לו. פרעה בדרכי מרמה גורם לשנאה כלפי עם ישראל כדי להפוך אותם לעבדים. פרעה הוא זה שמבקש מהם הילדות לרמות את הנשים העבריות ולרצוח להם את הילדים. מי שמתחיל בדרכי מרמה, שלא יתפלא שזה יחזור אליו בהפוכה. הרמאויות ביציאת מצרים הם תגובה לרמאות של פרעה. שום סליחה אם רמאי מדברים ברמאות. עכשיו תשמעו קטע, המצרים אשכרה הגישו תביעה נגד ישראל על הסיפור הזה. זה קרה בתקופת אלכסנדר מוקדון לפני כמעט 2500 שנה, שהקים לצורך העניין בית דין בינלאומי לצדק. ואיך הגיבו ישראל לתביעה המופרכת הזאת? וואלה, צודקים לגמרי, מגיע לכם את הכסף חזרה. רק לפני כן יש לכם לסגור איזה חוב קטן כלפינו. בוא נראה, 600 אלף עבדים כפול 400 שנה, כפול 18 שעות ביממה, כפול, יודעים מה, שכר מינימום. יוצא לנו פחות או יותר. המצרים שהבינו לאן זה הולך, תפסו את הרגליים וברחו. קיצור, תרגעו, אנחנו ממש לא צריכים לבקש סליחה על השאלה, על השאלה. תביעה מופרכת בית דין בינלאומי. למה זה נשמע לי מוכר?